מעשה מתבואה, רבי נחמן מברסלב. שפעם אחת אמר המלך לאהובו השני למלך, באשר אני חוזה בכוכבים, רואה אני שכל התבואה שיגדל בשנה זאת, מי שיוכל ממנה יהיה נעשה משוגע. אם כן, יתקס עצה. וענה לו, שעל כן יכינו באדם תבואה, שלא יצטרכו לאכול מתבואה הנ"ל. וענה לו המלך, אם כן, כשאנחנו לבד לא נהיה משוגעים, וכל העולם יהיה משוגע. אז יהיה להפך, שאנחנו נהיה המשוגעים. על כן בוודאי נצטרך גם כן לאכול מהתבואה, אבל רק זה, שנסמן סימן על מצחנו, שנדע על כל פנים שאנחנו משוגע. שאם אהיה מסתכל על מצחך, וכן שתסתכל על מצחי, נדע מהסימן שאנחנו משוגע.